טוב לכולם. טוב, זה קצת חדש לי, אז תסלחו אם אני מתרגשת פה כזה. אוקיי, הערב הלקוחות הזה אני עשיתי למטרה שקודם כל שיכירו אותי, אוקיי? שיכירו את הקליניקה שלי. הנושאים שאנחנו נדבר היום זה יהיה נושא על, כביכול כמו שאתם רואים, אנחנו לקראת הקיץ. לקראת הקיץ, רגליים חשופות, גוף חשוף, ים, הכל, פנים, שמש. וכמו שאתם רואים, כמו שאתם רואות ורואים, אני מכניסה כל מיני דברים חדשים למכון. רגע. אני אדבר על שתי נושאים, אני אדבר על הנושאים של... אני אדבר על שתי נושאים אחרי זה תהיה פה הדרכה של בילי, שהיא תדבר על המזוקרטיה. אוקיי, אני יודעת שחלק מכם יודעות מה זה וחלק לא, בגלל זה היא פה ותסביר לכם מה זה המזוקרטיה. ויש פה אחת שתדריך על עיסויים רפואיים, אוקיי? על כל מיני, על שיאצו, רפלקסולוגיה, כל מה שקשור לרפואה אלטרנטיבית. אני עושה את ההדרכה על פטרת ציפורניים, כמו שכולם יודעים מה זה פטרת הציפורניים, שזה מחלה כרונית, אוקיי? שאפשר להיפטר ממנו, אבל זה צריך תחזוקה. אם לא עושים את התחזוקה, אי אפשר להיפטר ממנו. זה מגיע מילדים, נשים, אנשים אחרים שהולכים לבריכות, מקלחות. האזור של הכפות רגליים שלנו זה אזור מאוד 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 סגור, במיוחד בחורף. כשהרגל מזיעה, אז נוצר פטריה. עכשיו, הפטריה אוהבת חום, אוקיי? בגלל שהיא אוהבת חום, אז כיף לשם, נעים לשם, אז היא עוברת לאצבעות אחרות, ציפורניים אחרות. אז המטרה שלנו היא למנוע את זה. ואיך מונעים דבר כזה? או שזה רפואי, שזה כדורים, שאני לא ממליצה כדורים בגלל שזה פוגע בכבד, אוקיי? או שיש, אני למשל, שאני משווקת פה אותה, ואני עושה פה את הפטרת, אני משווקת פה את הפטר N, כמו שאתם רואים. זה טיפות, יש להם 12 צמחים טבעיים, שצריך לשים את זה פעמיים בשבוע, וחודשיים, משהו כזה, רואים את השינוי. עכשיו, זה לא בא רק עם הטיפות, צריך לעשות כל שבועיים וחצי שלושה פדיקור רפואי. המטרה של זה, שלא ייווצר עוד פטריות באצבעות אחרות, או באותו אצבע שנוצר כרגע. זה דבר אחד. דבר שני, יש את הסרת שיער, שכל השאבות למיניהם, שתדעו, זה כבר פסה. זה פסה לגמרי. זה פסה לגמרי. זה משהו שאין מה לעשות, זה קשה לעבור הלאה, אבל כל הקטע של הסרת שיער זה קודם כל, זה לא משהו שזה מזיק, כולם חושבים שזה מזיק, מסרטן או לא יודעת מה. אין דבר כזה, זה קרן אור שפוגעת בסקיק השערה, אנחנו לא יכולים לראות את זה, אוקיי? אבל אם אתם תשימו את זה במיקרוסקופ או משהו כזה, אתם תראו שהקרן אור פוגעת בסקיק של השערה, היא מנתקת אותה מהשורש, והמטרה שלה להרדים את המקום. זה לא פוגע בשום דבר אחר, זה פוגע בכלי דם שמזינים את השערה. זה המטרה של כל הקטע של הסערות שיער בלייזר ובקרן אור. מה ההבדל בין קרן אור ללייזר? אין שום הבדל, זה פשוט המרווח של הפולסים, של האור. אוקיי? אני לא רופאה, אוקיי? אבל אני סוג של רופאה, אבל אסור לי להחזיק לייזר בקליניקה. מותר לי להחזיק רק קרן אור, אוקיי? אצלי, המכשיר שלי הוא גם מכשיר שגם מתאים לקיץ. שבנות משתספות ודברים כאלו, הוא כן עובד. כל המטרה של הסרת שיער, יש הבדל בין מכשירים? כן, יש הבדל בין מכשירים. רוב הקליניקות הגדולות שזה אמריקן לייזר, נטורפי וכל זה וקר אסתטיקה, הן מטפלות יותר בלייזר. אמריקן לייזר עליהם לייזר. עכשיו, החליטו? היה להם, קוראים להם אמריקן לייזר כי הם התחילו בטיפולי לייזר בעיניים. אבל הם הכניסו. המכשיר שלך פי 1000 יותר טוב ממה שיש להם, תאמין. ואני יודעת שהם עובדים כאילו רק בחורף.